אוהדים מחכים להם כאן בשירה אדירה. רגע לפני הדרבי החיפאי ורגע לפני הגומלין השבוע מול נתניה בגביע. זהו, הכל מוכן, ליבוביץ' מוציא את המשחק לדרך. מכבי חיפה מול ביתר ירושלים. המחזור ה-24 בליגת 1-0. כשחזיזה וסבא הם שחקני הקו שלו. זה בהחלט מעניין ומפתיע. סבא שם עושה סיבוב נהדר. מוציא את הרוחב לפיירו שנוגח מעל המסגרת. אבל אם זה מה שבחר יקבל מדי הסבא. על אבישי כהן. ומפה רואה את פיירו נכנס לקרוב לפני בורודין. וצריך לראות את שרי ואת הציל. חזיזה עם הכדור. משאיר אותו לעומר אצילי. שוב חזיזה. בועט. לא רחוק בכלל מהמסגרת. במכבי חיפה משחקת, קצת לא מוצאת את עצמה, חיפה פתחה את המשחק מצוין. וחזיזה. ואנחנו מכירים את כושר הפריצה של האיש הזה, אבישי כהן מקבל כדור טוב, מחזיר להספריה. ארבעה שחקנים מחכים למסירה שלו בתוך הרחבה, אבל הספריה מסתבך ומאבד. קורה שם עבירה, אבל היא לא הייתה. שם, הנה הספריה בתוך הרחבה, דיה סבא מולו. עכשיו אבופני דורך עליו, יכול להיות פה פנדל. יהיה פה פנדל. יהיה פה פנדל, אבופני דרך עליו, זו עבירה. האם ביתר ירושלים עולה כאן ראשונה על לוח התוצאות? האם ירדן שוע יכבוש מול האקסיט? שוע, כובש! 1-0 ביתר ירושלים! והקהל הצהוב בטירוף! היא ביתר עולה ראשונה על הלוח. הקהל של מכבי חיפה וכביכול התגרה בהם. הקהל של מכבי חיפה אמרו לו עם זריקת חפצים, אבל את קור הרוח הזה אי אפשר לקחת ממנו. פס חזק לפינה בלי להתחכם, ואחרי כמה דקות מטורפות פה של מכבי חיפה, יש פה דממה באצטדיון, אלם, והקהל הצהוב שחור פלוס ירדן שוע מובילים פה 1-0 בדרך כנראה לעוד ערב. כך נראית הטבלה בעקבות ה-1-0 של ביתר ירושלים. היא נצמדת לנתניה במקום החמישי, נתניה רביעית. והנה עכשיו יכול להיות 2-0, אבל הכדור הזה בידיים של ג'וש כהן. אספריה, פיירו לא מצליח לייצר לעצמו את המצב שממנו הוא יוכל לאיים, ותומה עכשיו מאבד את הכדור, אין עבירה. עכשיו אבו פני, מפה צריך לבעוט. לידיים של סילבה. צריך להיזהר מתומה והוא נזהר ממנו, וגם משחרר מסירה נהדרת לאבו פני. אבו פני ממשיך את זה לשרי. שרי בועט, סילבה עודף, מורוזוב מרחיק את הכדור מהרחבה. סבא בורגיון שם לא מגיע טוב לכדור. אצילי, כדור ענק, וסילבה מונע משרי. מטורף מחוף לחוף, שני השוערים כאן עם הצלות גדולות. אני לא ראיתי משחק שמתחיל, לא מסתיים, בקצב כזה מרחבה לרחבה. את השוויון, ועכשיו אין נבדל, אין ניקולה אסקו, יכול ללכת כל הדרך ל-2-0 של ביתר. ניקולה אסקו, ניקולה אסקו! וג'וש כהן מציל כאן את מכבי חיפה מרגע לא טוב בכלל. עוד מרוכז בכדורגל, הוא יכול להוביל אותה לדברים גדולים. הנה ההגבהה שלו, והנה כמעט 2-0. יואו יואו, איזו החמצה של הבלם סרגי בורודי. לא כמו בלם, לדעתי ג'וש כהן נגע נגיעה קלה בכדור. בחר היה רוצה, תראה את הפריצה הנהדרת הזאת של אבישי כהן. הנה המסירה לניקולה אסקו, יכול לעשות 2-0, אבל סונגרן שמלווה אותו מצליח להרחיק לקרן. ביתר כל כך מסוכנת במתפרצות. חמשת המחזורים האחרונים, זה מעט מדי. סונגרן, אצילי, יש פה נגיעה, מורוזוב, הוא מגן אגרסיבי, כבר ראינו את זה עד עכשיו. לא, לא הייתה הצגה, מורוזוב. שוב דיה סבא, ופיירו, הנה אצילי, וסילבה לא תופס את הכדור הזה, זה ברח לו. אבו פני, חזיזה,
החוצה! איזו החמצה מטורפת! החמצה כפולה! לא? כל הכל, הציני פה, הכדור פשוט בורח לו, אם הוא משתלט קרוב, זה הופך להיות גול. והנה ההזדמנות השנייה. חזיזה היה לו הרבה זמן לכוון, אבל הכוונת, הכוונת, הכוונת של חזיזה, איפה הכוונת של חזיזה? רוצה לפינה רוקה, רוצה נכון, אבל הצילי יודע שהוא משתלט ברכות עם החזה. אבו פני מחזיר לו, עומר הצילי, שוב אבו פני. הכדור הזה גבוה. לא נגמר, שוב מכבי חיפה עם גולדברג. ביה. איזה כדור ענק, חזיזה! וזה אחת אחת! מושלם של הירוקים! זה כדורגל מושלם של מכבי חיפה! אבו מוחמד מגיע אל הכדור הזה ראשון, אבו פני לבד בשמאל, הנה הכדור אליו, אבו פני מוציא אחורה לפיירו, והנה פיירו! סוף סוף! חוגג שער! ועכשיו אף אחד לא יעצור את השמחה של מכבי חיפה! של בנצורת משערים. זה מגיע למכבי חיפה וזה מתחיל מחטיפת כדור. עלי מוחמד דוחף את הכדור לאבו פני שמחליף מקומות עם סבא, הוא זה שמרווח שמאלה. הפעם הוא לא בועט סתם, הוא מחכה לרגע הנכון שפיירו אחד על אחד על השחקן שלו. כמעט פיירו עושה את כן, אבל פיירו במקומות האלה מצוין. אם מצליח להגיע לכדור כבר קשה מולו, של מסירות קרובות לרחבה עם הגב וחטיפת כדור קלה של מכבי חיפה. אוה, מורוזוב הזה צריך להיזהר, הוא בפוטנציאל לאדום. הנה, הנה הוא לא נזהר והוא מורחק. שתעלה לו ביוקר, אתה רואה את זה כל המשחק, כל המשחק. חזיזה, חזיזה, אתה יודע מה, לא, חזיזה עושה פה דרמה קצת יותר גדולה ממה שנגעו בו. מוציא את מי משיווי משקל. אני חושב שהקטנה של מורוזוב שווה, וגם אגן אם זה צהוב, זה צהוב שני. זה צהוב שני, ברור. אבל זה צהוב שני, זה לא אדום ישיר. חזיזה, כמו שאמרת, בתוספת חוק לדרמה. נגיעת יד שלו. ומסתיימת לה המחצית הראשונה, באחת אחת, אבל מכבי חיפה מרגישה שזה אחת אחת לטובתה. קבוצות בהתערבות של אנשי הבטחה. בנוסף ראינו גם תלונות של שחקני ואנשי ביתר ירושלים לעבר השופט. מאמן השוערים גיא וייזינגר של מכבי חיפה אומר תעזבו אותו, תעזבו, אני רוצה לדבר איתו. אז ליבוביץ' ככה מתנער ואומר עזבו אותי כולם, אני רק רוצה לנוח. שינוח. גם ביתר עושה חילופים והדר תספר לנו עליהם. מעניין שהוא נשאר עם חמישיית הגנה, עמית כהן מגן שמאלי, והאם אספריה וניקולה אסקו יוכלו לעשות ניסים נגד הבליץ הזה של מכבי חיפה, שתקבל גם את ג'אבר. הוא הולך לדגני, ישי כהן, משחרר פצצה, במסגרת, ומרוויח עוד קרן, ניסיון לא רע בכלל של אבישי כהן. קארי פחות שחקן להזכירכם, אצילי מנסה מרחוק, סילבה עודף. זו הביתה היפה של עומר אצילי. עלי מוחמד, שוב שרי. הכדור חוזר למוחמד ולחזיזה. ולידיים של סילבה. יוצא לסללום שיכול להסתיים רע מאוד, יכול להסתיים רע מאוד, כי עומר אצילי מקבל את הכדור, אבל עומר אצילי ממשיך לפספס. ועומר אצילי בעיקר לא בוחר את הבחירות הנכונות. חזיזה עשה לו עקיפה נהדרת. תודה, תודה, תודה שזה לא נגמר בגול. כן, הוא לרגע אחד יצא לסללום שהוא בוודאי בעיקר ירושלים בגלל הפרש שערים נשארת מחוץ לפלייאוף העליון, אבל במסגרת מה שקורה כרגע היא חותמת על זה שגם את הנקודה הזאת לא לאבד. בדיוק כך.
עלי מוחמד, כדור נהדר, ג'אבר, שרי, 2-1! המהפך הושלם! מהפך מוצדק ביותר, כי יש פה רק קבוצה אחת על המגרש. לבלגן, והנה זה קורה עם סבא, מוחמד שבונה שוב את הגול עם מסירה חכמה, וג'אבר, שכמו אבו פאני במחצית הראשונה, מסיים עם בישול נהדר, הפעם שרי לא בועט על השוער, לא מראה לו לאן הוא רוצה לבעוט, אלא מסיים בחדות. שער שביעי העונה. נדמה לי שזה גם לא ייגמר בזה אם זה ימשיך כך. בוקסיס מוציא את שני החלוצים שלו. קודם כל בחר בא לאסטריה ומתנצל בשם הקהל. יפה עשה בחר, יפה עשה בחר, הקהל פחות. אסטריה וניקולאסקו מפנים את מקומם, ובחיפה זהו פיירו שמפנה לדין דוד. שמכבי חיפה מקווה שהרוויחה אותו היום חזרה עם הגול שלו. שנייה. שרי, אצילי, בועט, ושוב. עשר לו מעט מאוד כדי למצוא את הרשת, אבל הוא מתקרב. אבל בתחושה זה 3-4. מכבי חיפה מתנפלת, כמו שהיא הייתה יודעת להתנפל בימים הטובים שלה. אצילי. לאן דין דוד עכשיו על המגרש. וחסיסה מקבל עוד קרן. צפוף צפוף ברחבה, גם עבדולאי סק נמצא שם בסיבוב הקודם, סק. הנה האירוע המדובר. מול השוער הנהדר של ביתר מיגל סילבה. מכבי חיפה ואצילי לשמיים, ואולי הצדק נעשה פה עם הביתר. תקופה רעה מאוד, רעה מאוד. הכוונת של אצילי לא במקומה. אנחנו רואים את זה כבר תקופה ארוכה, תראה כמה זה ג'אבר פשוט פנטסטי, ג'אבר פשוט פנטסטי, וסילבה מתופף וגם מסיים משחק נהדר. אם לא השוער של ביתר זה היה נגמר הרבה יותר משתיים. אבל דיברנו על ג'אבר, אין אצלו רוחב, הוא רוצה עומק. ביתר עכשיו עם 5 ו-6 שחקנים בהתקפה, אין לה ברירה, אין לה ברירה. בר כהן, יפה, עדיין עם הכדור. בר כהן, יש עבירה, לא אומר ליבוביץ'. הנה ההגבהה, דן מרחיק, ונגמר הזמן, ומכבי חיפה מנצחת את המשחק. שוב חיוכים במחנה הירוק, אבוקסיס וביתר ירושלים חוזרים הביתה עם פחות שחקן ובלי נקודות, וכרגע הם גם מחוץ לפלייאוף.